שבת בבוקר, 6:30 בבוקר, צבע אדום ברצף, כולל הבומים וכיפת ברזל וכל הדבר הזה. אני מגיעה לחדר הביטחון שלי שהוא בתוך הבית. השונה היה התחלת ירי מאוד מאוד אינטנסיבי, ואני הבנתי שכנראה, אמרתי לעצמי, כנראה יש אירוע בחוף, מה שבדרך כלל, ובטח צה"ל מטפל. עד שעות המאוחרות של הצהריים, לפחות אני לא ידעתי שצה"ל לא טיפל. אני בכלל לא ידעתי מה קרה בזיקים. עד שזה התחיל להתפרסם. מתי? לא קיבלנו. מתי זה התחיל להתפרסם? וואו, לדעתי אפילו לא בשבת. אני לא ידעתי כלום, כי הבית היה סגור, אני הייתי בתוך הבית, כשאפשר היה לצאת מהממ"ד, אז זה בשביל אוכל, שירותים, לא ננעלתי, אמרתי, הממ"ד שלי לא ננעל, לא ננעלתי, הייתי כל הזמן ברצף, זה הכל מאוד קרוב, הבית. לא יצאתי החוצה. דובר על חדירת מחבלים? סכנה של... דובר שיש מחבלים, יש אירוע בחוף, וכל הזמן הוזכר שבשום רגע לא היו מחבלים בתוך היישוב. הסיפור שכיתת הכוננות היא בעצם שהצילה את הקיבוץ, נודע לנו יותר מאוחר. אחרי ימים. אחרי ימים. כששמעתי על נתיב העשרה, התקשרתי לחברה שלי מנתיב, וקיבלתי את הידיעה הנוראה ששני אחים שהיינו פעם משפחה, גרוש של ביתי, חתן שלי לשעבר נרצח יחד עם אחיו. זה מבחינתי קטסטרופה, כי זה כבר באמת התחיל להרעיד אותי קצת ביסודות שלי. מי הם? את יכולה להגיד את זה? אחים יגאל ועמית וקס. יגאל היה נשוי לביתי לפני שנים, ובכל זאת משפחה ואובדן נוראי כזה. אז אני זוכרת שהכנתי על המיטה תרמילון, באמת כמה דברים, אמרתי, אני לא יוצאת, אבל בוא נראה מה קורה. בערב היה איזשהו חלון הזדמנויות, הוציאו הודעה שאפשר כן להסתובב בקיבוץ, ואז ביתי שגרה בקיבוץ, ביתי הבחורה, הגיעה עם הנכד שלי, שהוא בן 18, ורצו לקחת אותי, בוא איתי, סבתא וכאלה. אמרתי, אני לא יוצאת מפה, אני בסדר. אני נשארת, והנכד שלי מאוד רצה שאני אשאר בממ"ד עם סכין מטבח. ואמרתי לו, יאלי, אני לא רמבו, אני לא הולכת להילחם באף אחד. אני מקווה שהכל בסדר, אבל אם מישהו ייכנס לבית שלי, זה מה שהוא מוצא, אין משהו אחר. אני לא הולכת להילחם בסכינים. והם נסעו, הם התפנו, הם נסעו, ואני נשארתי בבית, עד שאחת הבנות שגרות בשכונה שלי הוציאה וואטסאפ, אני נוסעת לנתניה, יש לי מקום. וזו הייתה החלטה של רגע, ואמרתי, אוקיי, כבר אני אשים הכל, עשיתי ככה, פתחתי את התרמיל, דחפתי את המעט דברים שהיו, ואמרתי, יאללה, יומיים, 3, מה יכול להיות? משהו שנצרב לי בזיכרון, הוא הרגע שנודע לי על הרצח, שהתרחש בנתיב, כי זה בעצם הביא לי את משהו פה חזק מאוד קורה. לא, עדיין הייתי במחשבה שזה לא אצלנו,
כן? זה אסון גדול, כי עדיין לא ידעתי מה קרה בזיקים, או מה לא קרה בזיקים, או מה יכול היה לקרות בזיקים. זה אחר כך. אחר כך נצרב לי האפטר שוק הזה, שזה יכול היה להיות אותנו, אני. מפני שזה שהגיע רק אוטו אחד, שהם גנבו מהבסיס, 8 טרוריסטים, שהצליחו לחסל אותם. אני חושבת שאם היה עוד אוטו, עוד כמות, כיתת הכוננות לא הייתה עומדת בזה. ואז היה מתבצע רצח, טבח.